סביבו חיות המרכבה, שמוזכרות ביחזקאל, אבל אתם במסורת הנוצרית, אתם מסמלות את כותבי הבשורות, את מתי, מרקוס, לוקס ויוחנן, ובצד שמאל אנחנו רואים את הכבש. אנחנו נראה את האלמנט הזה חוזר גם בפנים, אז רק תשימו לב לעבודות האבן ולצלב ירושלים פה, אנחנו נדבר על הכל בפנים. ואחד הדברים היפים פה זה סצנת הלידה, סרוג, זה פשוט חמוד, ממש חמוד. רק שיש פה מורה דרך. אוקיי, בסדר. בקבוצה הקודמת יש שניים לא מורה דרך, אז בסדר, אנחנו גם כאילו סבבה עם מישהו לא מורה דרך, זה בסדר גמור, לא חייבים. יש פה שטיחים שבולמים קצת את הקול, אז אני מקווה שאתם מצליחים לשמוע ברור. אז שמי חנה, ואנחנו מבקרים פה במתחם שנקרא מתחם אוגוסטה ויקטוריה, מתחם לותרני. כשאני רוצה לחשוב על מתי להתחיל את הסיפור של המקום הזה, אז אני רוצה להתחיל ב-1842. אבל לפני שאני אתחיל ב-1842, אני אולי אבהיר מה זאת אומרת לותרני. כי לא כולם אולי למדו את זה בקורס מורה דרך. אז אני אתחיל עוד אחורה, אני אחזור למאה ה-13-14 לרגע. אירופה, מערב, עולם המערבי, וגם אחר כך בהמשך כל גרורותיו, הוא קתולי. הכנסייה הקתולית, כנסייה שבראשה עומד האפיפיור, תחתיו ארכיבישופים, בישופים, כהנים, בעצם כנסייה אחת שדומיננטית, כמעט בלעדית בעולם המערבי, באירופה המערבית, כשהכנסייה נותנת את כל השירותים, גם שירותים דתיים, גם כרטיס כניסה לגן עדן, גם שירותים סוציאליים, גם שירותי רווחה, גם שירותי בריאות, גם שירותי חינוך, הכל זה דרך הכנסייה, קצת כמו קהילות יהודיות בחול. ויש את הרעיון והתיאוריה מחד, אבל יש את ההתנהלות האנושית מאידך, ואנשים שמנהלים את הכנסייה הם לא תמיד עושים ברור הנכונה של הכנסייה. ואולי אחד הדברים שמאוד הרגיז מאוד אנשים בתוך הכנסייה הקתולית, זה באמת השחיתות, השחיתות הכלכלית, הניצול הכלכלי שהכנסייה משתמשת בכוח שלה. הכוח שלה הוא לא כוח של צבא. הכוח שלה הוא ההבטחה לגן עדן. לא תשלם, לא תבוא אלינו לכנסייה, לא תבוא אלינו לכנסייה, לא תוכל להיכנס לגן עדן. עכשיו אני בדיוק מסבירה, כן, כן. אז יש לה הרבה מאוד כוח, והיא מנצלת את הכוח הזה כדי להגיד לאנשים, בואו תשלמו. עכשיו, זה לא בואו תשלמו, אלא בואו תיתנו תרומה. כדאי לך לתרומה, כשהכנסייה לא תגיד, לא שמה לך אקדח לרקה, תיתן תרומה, אלא אומרת, חבל, חבל שלא תיתן תרומה, כי לא תוכל להשתתף בכנסייה ולא תוכל להיכנס לגן עדן, שלא דרך הכנסייה. אי אפשר להגיע לגן עדן בלי הכנסייה. מה היה ההבטחה הגדולה של גן עדן? זה חיי נצח עתידיים לעתיד לבוא במלכות השמיים. אתה רוצה להיות שמה? אין בעיה, תהיה בכנסייה. אתה רוצה להיות בכנסייה? תשלם. אבל אולי הביטוי הכי מובהק לשחיתות של הכנסייה הקתולית באותה תקופה היה רעיון שהומצא כמה מאות שנים קודם, והוא רעיון מאוד יפה ומעניין, רק הוא עבר עיוות מסוים. זה רעיון של האינדולגנט. בעולם הקתולי, לא רק הקתולי, בכל העולם הנוצרי המסורתי, אם אדם עושה איזשהו חטא קטן, למשל גנב, נעף, חמד, לא כיבד את ההורים, לא התפלל, דברים לא רצח, הוא יכול לבקש למחוק, הוא יכול לעשות תשובה. הוא מתחרט על מה שהוא עשה, הוא מחליט לא לחזור על זה שוב, הוא בא אל הקומדת, אל הקומר, הקומר נותן, מתוודה, הקומר נותן לו מחילה, ואז הוא נותן לו איזושהי משנת תיקון. תגיד 40 יום פרק תהילים, תעשה עלייה לרגל למקום הקדוש, תיתן תרומה פה, משהו קטן, תלוי לפי גודל הבקשה. במאה, כנראה זה מתחיל כבר במאה ה-11, אבל זה יותר מתעצם במאה ה-12, מתחילים לייצר את ה-prepaid card. במקום שאתה מקבל משימת תיקון אחרי שעשית את החטא, אתה מקבל כרטיס שאתה מטעין אותו במעשים טובים מראש.
ואז כשאתה בא לוידוי, והכומר אומר, טוב, עכשיו תלך תגיד 40 פרקי תהילים, תגיד לא, בוא תחייב לי כרטיס, כי כבר עשיתי את המעשים הטובים מראש. למה הכנסייה מציעה את זה? כי זה בעצם מעודד אנשים לצאת למסעות צלב, לא רק לארץ ישראל, גם מסע צלב לשחרור ספרד מהמוסלמים, גם מסע צלב נגד הכופרים באזור דרום צרפת, האלביגנזים. אז כדי לעודד את האנשים לצאת למסע הצלב, אז בעצם אומרים להם, המסע צלב זה כבר להטעין את הכרטיס הסיבים, אז כשתגיע לוידוי, תגיש את הכרטיס ויחייבו לך את הכרטיס. אז זה השלב הראשון, שזה רעיון, לתת פריפייד מעשים טובים. אבל במשך זה קצת עבר את גבולות הטעם הטוב, כי בעצם התחילו למכור את זה כבר לכולם, אתה רוצה תשלם עכשיו, תשתמש בזה אחר כך, ואחר כך בכלל אמרו שאתה יכול לקנות פה כבר מעשים בעת המצב שלך בפטוריום. אחרי שאדם, לפי התפיסטולית, הוא הולך לחקור המצרף, זה איזשהו חדר המתנה לגן עדן, לאחרית הימים, ושם הוא עוד יכול לשפר את מצבו הרוחני לקראת אחרית הימים. מה שהם יגידו בכנסייה הקתולית, וזה כבר ממש גובל בעיוות הרעיון המקורי, תשלם עכשיו, יתחשבו בך כשתגיע לכור המצרף, תשתמש כפריפייד לכור המצרף, לפורגטוריום. ואחר כך עוד תחכה את זה, תשלם עכשיו, אתה יכול להשתמש בזה לזכות בני משפחה שכבר מתו בכור המצרף. זה כבר לקח את זה לכיוון מאוד עייתי. ולאנשים הפשוטים שאתה מבטיח להם שהם קונים את מקומם בגן עדן, ולא רק שלהם, אלא גם של הסבתא שלהם ושל הסבתא של הסבתא שלהם, אנשים פשוטים שילמו. ולהרבה אנשים שראו מה קורה לנסיעה ואיך הרעיונות עובדו, מאוד הפריע להם. במיוחד גם כשיכלו לעשות את הקלציה בין הרצון לשפץ את כנסיית סן פייטרו בוותיקן, בגבעת הוותיקן, והמסע לקידום האינדולגנציות בגרמניה, בראשית המאה ה-16. אז היו הרבה אנשים שהיה להם הרבה דברים נגד הכנסייה. הכנסייה הייתה במשבר, יש לנו תקופה של שנה של שני אפיפיור, של אפיפיור נמצא באבניון, ואחר כך תקופה של כמה עשרות שנים של שני אפיפיורים ואפילו שלושה, אז כבר אתה אומר, רגע, רגע, מה קורה עם האפיפיורים האלה? יש לנו פה יותר מדי אפיפיורים, זה כנראה לא כזה תפקיד משמעותי, ויש לנו בעיה של קבוצים שמנותקים, לא באים ללמד ולא מחוב למה שקורה לאנשים הפשוטים, ויש לנו בעיה שאנשים באים ולתייה ואין להם כוח, כי כל כך משעמם, כי הם לא מבינים מה קורה, כי הכל מתנהל בלטינית ולא בשפה שהם מבינים. אז יש לנו משבר מאוד גדול, וקמים הרבה אנשים שמציעים רפורמה ומציעים שינוי, אבל הכנסייה לא אוהבת ביקורת. מי אוהב ביקורת? אנחנו אוהבים למחוק את מי שמבקר אותנו. וזה מה שעשויים להרבה מאוד רפורמטורים. עד שמגיע מרטין לותר, הוא בעצם כהן דת אוגוסטיני, נזיר וכהן דת. הוא מרצה לתיאולוגיה באוניברסיטה החדשה שקמה בסקסוניה, בצפון מזרח, והוא מאוד רוצה לשנות את הכנסייה מבפנים. עובד ומנסה להציע, ומחשבות, והאפיפיור מאוד לחוץ מהרעיונות שלו, ושולח כל מיני אנשים להוציא לו את השטויות מהראש, ולא מצליח, ואז האפיפיור מוציא בולה נגד לותר. ולותר, מרטין לותר בעצם קורא את הבולה של האפיפיור, וברגע הזה הוא קרא את הטעים שלו עם הכנסייה הקתולית. זהו, הוא כבר לא יכול לעשות רפורמה מבפנים, הוא כבר יצא החוצה. והוא באמת יוצא עם הרעיונות האלה החוצה, ובשונה מכל הרפורמטורים לפניו, מה שהציל אותו היה שהצילו את חיה, והנסיך של סקסוניה ממש החביא אותו, והרעיונות שלו התחילו להתפשט מאוד מהר, בעיקר בזכות זה שאפשר היה לכתוב, הוא כתב את מה שהוא רצה להגיד, ואז הדפיסו את זה, וזה הגיע להרבה אנשים, כי המצאת אפשר מהירה יותר, ובעצם הוא היה סחר בתוך הוא היה סדק בתוך הסכר שהכנסייה הקתולית שמה לכל המבקרים שלה. ברגע שהסכר הזה נבזדק, הייתה התפרצות שטף של רפורמות ורפורמטורים. וכל אחד מהם בעצם הציע דרך אחרת להגיע לאלוהים, אבל עם דגש על דבר אחד מאוד חשוב, על הקשר הישיר, בלי מתווכים. לא צריך את הכנסייה כדי להגיע לגן עדן ולהגיע לאלוהים, צריך את האמונה. האמונה תביא אותך לגן עדן. אתה לא יודע איך, אתה לא מבין, יש כתבי קודש. ובכל זאת, הכניסה לגן עדן לא תלויה במה שילמת, במה קנית, אלא רק ברצון האלוהי להכניס אותך לגן עדן. או במילה אחרת, חסד. חסד אלוהי. ובעצם לותר הוא אחד מתוך רבים.
כשהיום אפשר לדבר על 30,000 סוגים של זרמים בתוך העולם הפרוטסטנטי, 100 אנשים ועד 100 מיליון, כל קבוצה אורגנת אחרת ופועלת אחרת ותפיסות שונות, כשאני שמה את הקבוצות הפרוטסטנטיות על ספקטרום. בין השמרני ביותר לליברלי ביותר, בין הריטואלי ביותר לפרוגרסיבי ביותר. אני אסביר. על הספקטרום של השמרני והליברלי, כל מה שקשור ביחס לכתבי הקודש, האם כתבי הקודש נפלו מהשמיים או שאפשר לקרוא אותם בצורה ביקורתית. כל מה שקשור ליחס לנשים, יחס למיניות, למשפחה, להפלות, יחס למיעוטים, יחס לגייז, זה הנושאים החמים. תפיסות שמרניות אל מול תפיסות, כולל מי יכול להיכנס לגן עדן, האם רק מי שאיתנו בקהילה ייכנס לגן עדן וכל השאר לגיהנום, או שיש עוד דרכים. אז פה יש לנו מנעד מאוד גדול בין מאוד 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 ליברלי למאוד מאוד שמרני, למשל של אבליסטים שאנחנו שומעים הרבה, ובצד המאוד שמרני, כן. ולותרנים בעולם יהיו בצד המאוד ליברלי. עכשיו יש לותרנים בכל העולם, אז לותרנים באתיופיה, שהם היו מאוד דומיננטית, זה הקריאה השנייה בגודלה אחרי הכנסייה האתיופית. אז אתיופים לותרנים הם בוודאי שונים מאתיופים מלותרנים גרמנים, כי תרבותית יש הבדלים, היחס לנשים, היחס לגייז, היחס לזכויות אדם, היחס, זה שונה באתיופיה וגרמניה כמובן, אבל בגדול בספקטרום לותרנים מאוד ליברלי ונגיד אבנגליסטים מאוד שמרנים. אבל יש עוד ספקטרום, וזה הספקטרום של הטקסיות. יש כנסיות מאוד מאוד טקסיות, ויש כנסיות מאוד לא טקסיות. מאוד לא טקסיות זה למשל הקווייקרס, הם נפגשים והם עושים מדיטציה, יושבים בשקט. או קווייקרס, או הפנטקוסטלס, הם נפגשים, שרים כמה שירים, ואז שעה וחרשה. לעומת כנסיות מאוד טקסיות, והלותרנים מהבחינה הזאת הם מאוד טקסיים, כי הרפורמה מילא לשנות את התפיסה הדתית, זה מדבר אל האנשים, אבל להחליף את כל הטקס ולעשות משהו לגמרי שונה, זה לא היה קל למרטין לותר. אז הוא הכניס הרבה שירים, אבל יחסית המבנה של התפילה הוא מבנה מאוד מסורתי, עם החלקים המסורתיים, עם הלחם הקודש, עם היין, במשמעות אחרת, אבל המבנה הוא מבנה יחסית דומה. אז הלותרנים, האנגליקנים, המתודיסטים יהיו מאוד בצד הריטואלי, לעומת אבנג'ליקל, פנטקוסטלס, שיהיו בצד היותר פרוגרסיבי מבחינת הטקסים. עכשיו, כל אחד נמצא איפשהו על הספקטרום. השינויים שמרטין לותר עושה הם מאוד מרחיקי לכת, ולפחות באותה תקופה. קודם כל הוא אומר, בואו נבין על מה מדברים בכנסייה. בואו נשים את הדרשה במרכז הטקס. היא צריכה להיות משמעותית, אבל היא צריכה להיות גם בשפה שאנשים יבינו, היא צריכה להיות בשפה מדוברת. והיא צריכה להיות על טקסט שאנשים מבינים. אם הטקסט נמצא רק בלטינית, אנשים לא מבינים אותו. אז הוא מתרגם את התנ"ך לגרמנית, כבר כשהוא יושב בטירה של דוקה סקסוניה, כשהוא מתחבא. הוא מתרגם את התנ"ך לגרמנית, ובעצם מתרגמים את התפילות לגרמנית, הוא מחבר שירים בגרמנית, והתפילה עוברת להיות בשפה מדוברת ובשפה מובנת לקהל. וזה אחת הדרמות הגדולות של הכנסיות הפרוטסטנטיות. אז אנשים מבינים, אמרנו, הדברים מונגשים. כהן הדת הוא לא בעל יכולות על, כמו בכנסיות הקתוליות והאורתודוקסיות, שיכול להפוך את הלחם והיין לבשר ולדם, שהוא יש לו אקסטרה יכולת, שהוא לעומת אנשים אחרים, לא. כהן הדת הוא פשוט מי שלמד את החומר. הוא למד את החומר והוא יודע איך לנהל את הטקס. אין לו עדיפות על אנשים אחרים. יש נגר, יש סדלר ויש כהן דת. אז הוא לא גבוה ונישא מעל אנשים. אבל לעומת כנסיות שבהם מי שמוביל את התפילה, סליחה כבר. אז אי אפשר מה, שנה, מזג האוויר, בא והולך. חם, קר, חם, קר, זה... מי שמוביל את התפילה, הוא עשה הכשרה, למד את התפילה, למד את הדברים, הוא מוביל את התפילה. ואומנם יש מרכזים להכשרת כהני דת, זאת אומרת, לומדים היום, במקרה הלותרני באוניברסיטה, להיות כהן דת. יש מקומות, אתה עושה הסמכה להיות בישוף, אבל עדיין זה רק תפקיד, זה לא איזה כוח על. יש קהילות שבהם
לא עושים הכשרה, בוחרים מישהו מהקהילה והוא זה ששליח ציבור. קצת כמו שליח ציבור בבית כנסת. אבל זה בוודאי לא מה שאנחנו מכירים מהכנסייה הקתולית. אז זה לגבי הרפורמציה והלותרנים. גרמניה מתחילה להתפצל בעצם כבר במאה ה-16, באמצע המאה ה-16, בין נסיכויות, דוכסויות, שהן לותרניות, לבין כאלה קתוליות. ובאמת עד היום גרמניה, שתי הקהילות הדומיננטיות, זה לותרנים וקתולים. אז זה כדי להסביר קצת את המושגים. אני קופצת למאה ה-19, במאה ה-19 מתחילה פעילות של כל מיני מיסיונרים בכל מיני מקומות בעולם, אבל אני רגע אתחיל באנגליה, שמאוד מאמינים בחזרתו של עם ישראל לארצו. וכמובן שזה גם כרוך בהכרה שלהם את ישוע. והקבוצה שמתחילה לפעול באינטנסיביות סביב הסיפור היהודי קמה ב-1809, the London Society for Promoting Christianity Among the Jews. So there's no doubt what is their purpose. יש הרבה קבוצות, הרבה מיסיונרים שמסתובבים בעולם בסוף המאה ה-18 ותחילת המאה ה-19 כדי להביא את הבשורה הפרוטסטנטית בכל מיני מקומות. אבל פה מתחילות לקום קבוצות שהדגש שלהם הוא המקום של היהודים, כי זה חלק מהתרחיש האסכתולוגי, והם כבר שולחים לכאן את המיסיונרים הראשונים בשנות ה-20. וב-1841 הנסיך הפרוסי פרידריך ויליאם הרביעי, שגם היה מסיבות דתיות אבל גם משיקולים קצת פוליטיים, מאוד רוצה נציגות של הכנסייה הלותרנית כאן בארץ הקודש. הוא חובר עם האנגלים שהיו מעצמה יותר חזקה ובקשרים יותר טובים עם האוטומנים, המלכה ויקטוריה, ומשכנע אותה לשלוח לכאן בישוף, וב-1842 מגיע בישוף. התוכנית המקורית הייתה שהבישוף יהיה אנגלי, יוקדש מח על ידי האנגלים, בפיקוח של האנגלים, האנגלים יכתיבו את האג'נדה והגרמנים ייתנו את הכסף. וזה באמת מה שקרה, 1842 מגיע באמת בישוף אנגלי ממוצא יהודי, המטרה שלו בהתחלה באמת לפעול בקרב היהודים, סליחה, אבל הוא נפטר אחרי 4 שנים, וב-1846 מגיע לכאן הבישוף השני שהוא ממוצא שוויצרי עם ניסיון רב באתיופיה, אפרופו אתיופיה, והוא היה כאן בישוף גובד במשך 33 שנים. אחרי שהוא נפטר, היה... גובד. אחרי שגובד נפטר, שנתיים אחרי זה יש עוד בישוף אנגלי שנפטר מהר, ואז יש פיצוץ והבישופות המשותפת לא מצליחה להתקיים ביחד. הגרמנים מרגישים מתוסכלים שהאנגלים מחליטים את הכל והם נותנים את הכסף. האנגלים מתוסכלים שהבישופים שלהם מחזיקים מעמד 3-4 שנים ושל הגרמנים 33, ו-1881 אין בישוף. עד 1886 אין בישוף פרוטסטנטי, ומחדשים את הבישופות בנפרד. לאנגלים בנפרד ולגרמנים בנפרד, וזה המצב עד היום. ואז בעצם הגרמנים מחליטים לממש שטח שהם כבר קנו קודם, בשנות ה-60, ליד כנסיית הקבר ולבנות כנסייה גדולה. וב-1898 מגיע הקיסר, ועכשיו אנחנו כבר לא מדברים על נסיך פרוסי, אלא על קיסר גרמניה המאוחדת. הקיסר וילהלם השני מגיע לכאן כדי לחנוך את הכנסייה שנבנתה במרכז העיר העתיקה, כנסיית הגואל. ובמהלך הביקור פה הוא כל הזמן מדגיש, אני לא רק קיסר הלותרנים, אני קיסר הגרמניה כולה, אני קיסר של כל הגרמנים. ובמהלך הביקור הוא רוכש עוד 3 מתחמים עבור הגרמנים. 2 עבור הקתולים, דרומי ציון, ו... מי יודע מה המתחם הגרמני השני? לא לענות עמיחי? מי יודע? מכירים? אכסניית פאולוס מול שער שכם. בית ספר שמיט, זה המתחם השני, ומתחם נוסף, בעוד המלך, הקיסר והקיסרית מבקרים במסגד העלייה, בעצם באתר העלייה של ישוע השמיים, ואם כולכם הייתם בהרצאה אז שמעתם שהסברתי עליו, הם מסתכלים לעבר הגבעה הזאת ואומרים, וואלה, אחלה מקום לבנות בית הבראה, וקונים את המקום הזה עבור בית הבראה עבור הגרמנים בירושלים. זה לא מיועד רק לגרמנים פרוטסטנטים, אבל המקום שייך לכנסייה הלותרנית הגרמנית. המלך והמלכה, הקיסר והקיסרית שבונים את המקום, אפשר לראות אותם פה מעל הראש שלהם. המלך, הקיסר והקיסרית ויקטוריה, ומחזיקים בה את המתחם.
זה באמת מאוד אופייני לכנסיות ימי ביניימיות, שאתה מצייר את הפטרונים של הכנסייה, מחזיקים את המבנה ביד. בעצם, עם הראש לכיוון העוגב, והרגליים לכיוון שלנו, באמצע, במרכז. ויליאם הרגיש שהוא הצלבן החדש. הוא בא לחדש את הנוכחות הגרמנית בארץ הקודש, הוא בא לשחרר את ארץ הקודש, זה קצת אוריינטליסטי, הוא בא לשחרר את ארץ הקודש, הוא בא להביא את הבשורה לארץ הקודש, ולכן הוא משתמש הרבה מאוד בדימויים של הצלבנים, הוא לבוש כצלבן, הוא מוקף במלאכים צלבנים, גם פה אתם תראו סביב ירושלים ארבעת המלאכים הצלבנים הראשונים, כולל השנים שהם שלטו כאן. הוא כל כולו אומר, אני הצלבן החדש, ואפילו בתוך החצר של הכנס, של הבית חולים, רואים אותו לבוש כפרידריך השני, המלך הגרמני, שהיה גם קיסר, גם קיסר האימפריה הרומית הקדושה, וגם מלך ירושלים, שבא ועשה פה את הסכם יפו ב-1229. אז הוא רגיש, אני מחדש את הסיפור הזה. זה מעניין כי היום הכנסייה הקתולית ובכלל הגרמנים קצת מרגישים לא נוח עם עם האזכור הזה, כי התקופה הצלבנית כבר פחות רואים אותה בצורה ורודה ורומנטית ממה שנהגו לראות אותה. יותר זוכרים את האלימות שהופגנה פה, בוודאי ביחס לאוכלוסייה המקומית, וקצת מסתייגים מהאובר צלבניות כאן, אבל זה מאוד אומר, אנחנו, פרידריך השני, באנו, הסכם יפו השלישי, אנחנו עכשיו בונים פה מחדש. תסתכלו על השליחים מעליכם, אז השליח תומאס שנמצא פה ממש ליד המלאך רפאל, הוא ממש גם בדמות ויליאם השני, פה ממש מעל הראש שלי. רואים את השליח תומאס, וזה ויליאם השני גם. זאת אומרת, הוא שם את עצמו בתור ויליאם השני. לא, יש פה את 12 השליחים, נכון? את רואה את השליח תומאס? לא. פה, ממש מעל הראש שלך? עם השפם? אוקיי. זה ויליאם. הפרצוף של ויליאם. כתוב תומאס, אבל זה פרצוף של ויליאם. כן. אז... הם הקימו פאונדיישן כדי לממן את הפרויקט, וכבר ב-1904 יכלו להניח אבן הפינה, קיבלו תרומה גדולה של גברת מיאן, של מיליון מרק, וזה היה יריית הפתיחה לעבודות. אז הם שמו את אבן הפינה, ובפועל התקנייה חנכו רק ב-1910, למרות שהיא הסתיימה בפועל ב-1914. כל שתרם כסף לבניית הכנסייה, בעצם לאוגוסטה דיקטוריה פאונדיישן, קיבל מתנה מדליית צלב. המדליה נראית, תראו את הצלב ירושלים שיש פה, 1, 2, 4, 60 מין. אחר כך אתם תקומו לויטרינה ותראו גם החלטי. בעצם זה צלב ירושלים, כן? צלב ירושלים זה צלב גדול עם 4 צלבתנים, ראינו את זה גם על הרצפה בחוץ. ממלכת ירושלים הצלבנים. זה הצלב שהשתמשו בו מלכי ירושלים בתקופה הצלבנית. עד היום זה נקרא צלב ירושלים, ובשימוש נרחב על ידי כל מי שרואה את עצמו מחדש את הפעילות הקתולית או הצלבנית בארץ, אבל במובן החיובי, הפרנציסקנים, הפטריארכיה הלטינית, אבל גם כל מה שקשור לויליאם השני, הוא ראה את עצמו ממשיך. רגע, אני רק אסיים את המשפט. ועל הצלב, אתם רואים, זה לא רק צלב ירושלים רגיל, אלא על הצלב יש את צלב מלטה, מה שאתם מכירים כצלב מלטה. אפשר לראות את זה גם ממש מעל הראש של אוגוסטה ויקטוריה וויליאם. אז זה לא צלב מלטה, זה הצלב של ההוספיטלרים. האבירים ההוספיטלרים ישבו בירושלים. איפה? מורה דרך? איפה המרכז של ההוספיטלרים היה? במוריסטן, במרכז העיר העתיקה. זה היה הצלב שלהם. אחרי שהם עזבו את ירושלים, הם עברו לאזור מישור החוף, אקו, בסופו של דבר הם עזבו לקפריסין, רודוס, ובסוף את מלטה. ומלטה בעצם הוקמה על ידי אבירים הוספיטלרים, והם היו שם עד שנפוליאון גירש אותם. היום המסדר של האבירים, אבירי מלטה, המרכז שלו ברומא. אבל הסניף הגרמני של אבירי מלטה או אבירים הוספיטלרים נסגר ברפורמציה, ונפתח מחדש כארגון פילנטרופי. וזה נקרא אבירי סנט ג'ון. יש להם גם אכסניה בירושלים ליד החמינית בוויה דולורוזה. אז כיוון שכמובן הם רצו פה להנציח גם את אבירי סנט ג'ון, שגם היו מעורבים פה בפרויקט, אז אנחנו רואים פה את הצלב הזה של אבירי סנט ג'ון, שיושב על צלב ירושלים.
אז כל מי שתרם קיבל, כל מי שתרם קיבל דליה, וכמו שאמר 1910, הגיע לחנוכה של הבניין, הבן של הקיסר והקיסרית, הבניין נח. מה יש במתחם, לפני שנדבר על האומנות ועל מה שרואים? בעצם הקימו בית הערכה בצורת קלויסטר, אנחנו נעלה למעלה, וזה כן הצלחנו לראות. אפשר לראות את הקלויסטר הסגור, זה חצר סגורה, מוקף בעמוד וחלות, אבל הכל סגור. אז זה אמורה להיות בית הבראה, והכנסייה הזאת, שמ-1914 כשזה נפתח, ושנה אחרי זה שימש כבית הבראה, במהלך העולם הראשונה השתמשו בזה עבור עדות של הצבא הגרמני של לעזור לחוקים במלחמה, עם כיבוש ירושלים על ידי הבריטים. הבריטים לקחו את הבניין והשתמשו בו. בהתחלה המפקדה של חיל המשלוח הבריטי, ואחר כך ב-1920 כאן הנציב הבריטי, וב-1927 הייתה פה רעידת אדמה. עכשיו כל המתחם הזה, שטח של 80 דונם, יושב על המורדות של הר הצופים. הר הצופים זה הפסגה הגבוהה של הר הזיתים, גם על זה קצת דיברתי בהרצאה. הר הזיתים הוא רכס עם שלוש פסגות, הפסגה הגבוהה ביותר זה הר הצופים. זה 10 מטרים פחות מהר הצופים, זה הר הצופים 823, זה 810, 13 במורדות. זה לא מקום מאוד יציב מבחינת הקרקע, אז הבניין יושב על סלע יסוד, חלק על יסוד קשה, חלק על קצת יותר רך, הוא לא מספיק יציב, ולכן הרעידת אדמה של 1927 פגעה קשות בבניין. הבריטים אגב לא רצו, לא שילמו את השיפוצים, הם פשוט עזבו את הבניין. הנציב עבר לבית מחניים ברחוב שבטי ישראל, ואז בנו לו את ארמון הנציב. ואת הבניין קיבלו חזרה הגרמנים. הגרמנים עשו שיפוץ מסיבי בבניין, והאחיות הדיאקונסיות, אחיות, sisters and nurses, הם היו גם אחיות שעבדו וטיפלו בחולים, אבל גם הם לא בדיוק היו nuns, אבל הם לא התחתנו. בדרך כלל חיו כקהילה של אחיות שלא מתחתנות, מטפלות בחולים, ומי שרצתה לעזוב ולהתחתן, עזבה. האחיות הדיאקונסיות, היה להם עוד בית חולים בירושלים. חוב הנביאים, היום זה מה שנשאר מחולים שלהם, זה חלק משערי צדק. פינת שטח בדיוק. אז האחיות הדיאקונסיות הפעילו את המקום הזה, אחרי שהם גמרו את השיפוצים, ועד מלחמת העולם השנייה. ואז הבריטים שוב השתלטו על המקום והשתמשו במבנה כבית חולים צבאי. והם המשיכו להשתמש בזה עד שהם עזבו את ירושלים ב-48', ואז הייתה תקווה שאולי זה יהיה חלק מישראל, חלק מהר הצופים, זה לא הלך, הירדנים השתלטו על הבניין. במהלך המלחמה, הנציבות הפליטים של האו"ם השתמשה במקום בשביל פצועים, ואחר כך אונרה בעצם, מה שאחר כך הוקם כאונרה, טיפלו ותפעלו את המקום הזה. 1990 הוחלט ניהול של בית החולים פה לארגון עולמי שנקרא Lutheran World Federation, הארגון הלותרני העולמי שמאגד, הוא בעצם ארגון שפועל בשם כל הכנסיות הלותרניות בעולם. הם מפעילים את בית החולים עולם. בית החולים יש בו כ-100 מיטות עם מיטות קוליה, כיוון שזה בית חולים פרטי, רוב התקצוב שלו מגיע גם מאונרה עדיין וגם מפנית פרטיות, והוא בעצם לא מקבל שום מימון מהמדינה, כי אין לו כמעט פציינטים שהם תושבים או אזרחי המדינה. לא באים לכאן תושבי מזרח ירושלים, כי הם יכולים לבוא להדסה ולשערי צדק, הם תושבי ישראל, באים לכאן בעיקר מהשטחים או מעזה. כמובן, הם צריכים אישורים כדי לבוא לכאן. אז בית החולים הזה בעצם לא משרת את התושבים במקום, אלא התושבים שבאים מבחוץ. הרופאים, גם ירושלמים, גם פלסטינים, גם ישראלים, גם זרים, הרבה גם זרים. ובית החולים הזה לגמרי תלוי באספקה של תרומות לחול. אז בית החולים ממשיך לתפקד עד היום, Lutheran World Federation. מה קורה כאן? כאן כל הרכוש שייך לכנסייה הגרמנית הלותרנית. יושבת כאן מישהו, עכשיו זה מישהי מטעם הכנסייה. כבר מחזור שני שמי שאחראית פה למקום זו כמרית, זו אישה, כהנת דת. בגרמניה היום מרבית האנשים שלומדים להיות כהנת דת זה נשים. זאת אומרת, זה הפך להיות תפקיד נשי ולא גברי.
אז כבר מחזור שלי זה כבר אישה אחראית על המקום, היא כבר פה לדעתי 7 שנים, אולי טיפה פחות. ומה, אין פה קהילה שנפגשת ביום ראשון, אף אחד לא בא לפה ביום ראשון בבוקר. יש פה תפילות מדי פעם, כשיש אירועים, כשמחליטים לעשות פה תפילה, ובעיקר אם יש קבוצות גרמניות, אז הם באים לכאן לעשות תפילה, והיא בעיקר פוגשת את הקבוצות, או עורכת תפילות, או שפשוט יורדת לכנסיית הגואל לערוך תפילה. אז זו כנסייה לותרנית גרמנית, אבל ללא קהילה. הקהילה הלותרנית, הגרמנית או הערבית, או מתפללים בכנסיית הגואל בעיר העתיקה. אז זה לגבי ההיסטוריה של המבנה, ועכשיו קצת על הציורים. אז כן, קודם כל שאלות על המבנה. כן. אני חשבתי שזה מתחיל מעט פרנצסקנים, ארבעה... לא, לא, אחרי, לפני. כן, הצלב הזה בעצם מקורו בממלכת ירושלים הבנית. אנחנו לא יודעים מה המשמעות, למה הם התכוונו, כי יש כל מיני ספקולציות, האם זה 5 פיצי הצליבה, 3, 4, 5, או הבשורה שנפוצה ברוחות, 4 כתבות שם תבל, או 4 הבשורות, כל הדברים האלהים, זה הצלב מלך ירושלים. ברגע שהצלבנים מגיעים לכאן, הם בעצם מאמצים את הצלב הזה, כי הם אומרים, אנחנו ממשיכים לייצג את הקתולים פה, רק בלי אלימות. ברגע שפטריאך ירושלים הלטיני חובר לירושלים, ב-1847, הוא משתמש בצלב הזה, כי הוא היה פה עד 1291, עכשיו הוא חזר. וגם ויליאם השני, שרואה את עצמו הבן החדש, גם הוא משתמש בצלב הזה. אז הם לא, הם לקחו את זה. עכשיו, הארמנים יגידו שלא רק שהפרנסיסקנים לא המציאו, גם הצלבנים לא המציאו. הצלבנים בעצם לקחו את הצלב הזה מהארמנים. גם אצל הארמנים את יכולה למצוא את הצלב הזה. קצת שונה, אבל גם הרעיון של צלב גדול וארבעה צלבים קטנים. אז זה ויכוח בין הארמנים לצלבנים. אבל הצלבנים לא מגינים על עמדותיהם. כן, כבר לא פה. שאלות עוד? קראת שאלה? כן, שאלה? לא, יפה. אז מה אנחנו רואים פה? אז קודם כל, כל הסגנון הזה הוא מאוד מאוד שונה ממה שאנחנו רגילים לראות בכנסיות פרוטסטנטיות באופן עקרוני, ובוודאי גם בארץ, כי זה מאוד מקושט. אנחנו רגילים להגיד שכנסיות פרוטסטנטיות אין בהן ציורים, אין בהן קישוטים, אז הנה, כבר אנחנו רואים שזה לא נכון. אז יש. אז כנסייה הזאת, יש פה כל מיני מקורות השראה. אדריכל בשם לייבניץ, הוא היה אחראי על הפרויקט, ואחד ממקורות ההשראה זה כנסייה סנט מייקל, סנט מישל, בהילסהיים בגרמניה, שהיא מהמאה העשירית 11. זה סגנון שהיה סגנון פרה-רומנסקי, פרה-גותי. הסגנון, קודם כל הקשתות הן עגולות, גם המשחקי צבע, אבנים אדום לבן, ובכנסייה המקורית בהילסהיים התקרה מצוירת, אבל... ופה יש גם, זה מצויר על ה... עכשיו בכלל בטון, יש רלסים שמחזיקים את זה. אז כל הסגנון הזה מאוד מזכיר את הסגנון של המאה העשירית. כל העבודות פה וחומרים, כל הובא מחול, למעט האבן. ויש פה תוכנית איתורית מאוד מעניינת. אז בואו נסתכל, נתחיל עם התקרה. זה קצת כואב בצוואר, אבל זה שווה את המאמץ. אתם מוזמנים לקום כדי שקצת נזוז ונתחמם. אז תסתכלו ותורידו, תסתכלו ותורידו את הראש. אז ככה, יש פה, במרכז אנחנו רואים את אוגוסטה ויקטוריה ואת הקיסר עם הסמלים המשפחתיים, והם מחזיקים את הכנסייה, ומסביבם אנחנו רואים, וואי, סטור, כואב לי, מסביבם אנחנו רואים את המלכים הצלבנים השונים, כולל למשל פרידריך ברברוסה, אפשר לזהות אותו, פרידריך השני, אז המלכים הצלבנים מסביבם, הם אומרים, אנחנו פה משחזרים את הפאר הצלבני. תכף אני אסביר גם על הארון הברית הזה. עכשיו, פה אני חושבת שיותר קל להסתכל עם הפנים לכיוון הזה, רואים את ישוע יושב בשמיים, על כיסא המלכות השמימי, רגל אחת על השמש, רגל אחת על הירח, ומאחוריו הקשת, והוא מחזיק ביד את האותיות אלפא ואומגה. אני הראשית ואני האחרית, האות הראשונה והאחרונה באלף בית היווני, ומסביבו אנחנו רואים 4 עיגולים בצבע אפור. במדליונים האלה זה הסמלים של המבשרים. מתי, מרקוס, לוקס ויוחנן, הם הסמלים של כותבי הבשורות. לוקחים את חיות המרכבה שמוזכרות ביחזקאל, והם מחזיקות את כיסא האלוהים. מי שמחזיק את כיסא האל, מי שבעצם מביא את
מסר זה העדים. העדים הם כותבי הבשורות שמביאים את העדות, ולכן האטריבוטים שלהם הם החיות המרכבה. המלאך, האריה, השור והעית. בעיגולים מסביב אנחנו רואים את 12 השליחים, ובצלב שברקע, במלבנים שברקע, זה ארבעת רבי המלאכים. זה המלאכים הגדולים, המלאכים חשובים, גבריאל, מיכאל, רפאל ואוריאל. למשל את גבריאל אפשר לזהות כי הוא מחזיק את הלילי שמסמלת את הבתולין, כי הוא מבשר למרים ומיכאל, הוא נלחם בה. מיכאל, פה על הראש שלי. צחור לבן זה לילי? כן, שושן צחור. כן, כן, כן. עכשיו, משמאל ומימין אנחנו רואים את שלמה ודוד, משושלת בית דוד, מלכות בית דוד, ממנה יבוא המשיח, והנביאים שמבשרים על שמבשרים בעצם בנבואות שלהם על ישוע. בשני הצדדים אנחנו רואים פה בצד ימין את ישוע שמטיף לעניים ולאנשים, אומר, הוא מדבר לעניים שלו שיקשיב לו כמו שהעניים והפשוטים מקשיבים, וכאן גם הוא יושב ומלמד את האנשים, את מרים ומרתה בבית ענייה, כן? מרים יושבת לידו ומקשיבה, ומרתה מתלוננת שהיא צריכה לעשות את כל העבודה ולשרת את האורחים, אבל הם שתיהם, והוא אומר לה, תראי, את משרת את האורחים, אבל היא תזכה, היא זוכה להרבה יותר מזה שהיא יושבת ומקשיבה לי, אז שוב, הרעיון הזה שלה להקשיב לדבר האלוהים. בריבוע הבא, במלבן הבא, הכוכב זה כוכב שהם שמים פה לחג המולד, זה לא תמיד כאן. בריבוע הבא אנחנו רואים את ירושלים מצוירת בצורה שמאוד מזכירה לנו מפות צלבניות. ירושלים נמצאת בתוך איזה כוכב כזה, ורואים איזה מבנה אחד בולט באמצע, ומה המבנה הזה? זה שאלה טובה. האם זה כנסיית הקבר, האם זה בית המקדש, זה יכול להיות בהחלט שני הדברים, כי קודם כל המבנה נראה מאוד דומה גם לכיפת הסלע, כי זה מבנה מתומן, אבל זה נראה קצת כמו כנסיית הקבר, כמו הרוטונדה, אבל יכול להיות שזה גם בבית המקדש. אין פה על המבנה עצמו, אין סמלים שמעידים מה זה, יש רק צלב על השער. אז למעלה כתוב, העיר הקדושה, בלטינית כתוב, העיר הקדושה ירושלים. ומסביב אנחנו רואים את ארבעת המלאכים הצלבנים הראשונים, אנחנו רואים פה את בולדווין הראשון, את גוטפרד מבויון, בולדווין השני, בולדווין השלישי, אז זה המלאכים של ירושלים, והשנים, כן, גם למטה, כתוב לכם את בולדווין השני, וזה, סליחה, פולק מאנג'ו, כתוב לכם למעלה את השנים שבהם הם עלו למלכות. הסדר הוא גוטריט, שלא היה מלך ירושלים, הוא היה מגן הקבר הקדוש, בולדווין, בולדווין ופולק. אתם יודעים מי ירש את פולק, לאנג'ו, אשתו, מליסנדה, המלכה. אותה הם לא שמו, אגב, באמת לא פייר. לא בסדר. מתחת אנחנו רואים את פטרוס ופאולוס, סליחה, הפוך, פטרוס ופאולוס, נכון? ומימין ומשמאל, עכשיו זה כבר לא ציורים, אלא פסיפסים. מימין ומשמאל זה שני פסיפסים שבעצם מספרים לנו את הסיפור. הסיפור שמתחיל בלידה של ישוע בבית לחם, שימו לב שאימא שלו במקום לשבת באיזה כוך בתוך מערה, איפה שהוא ילדה אותו, היא יושבת על כיסא מלאכי מפואר. ומצד שמאל אנחנו רואים את שלושת המאגים, שלושת המלאכים שבאים לבקר את התינוק בבית לחם, ואת האנשים גם מהסביבה, את האנשים מהכפר שבאים ורואים ומעריצים את התינוק. ובצד השני ממול אנחנו רואים את סצנת הצליבה, כן? אז זה בעצם הפתיחה והסיכום של הסיפור. זה מתחיל בלידה וזה מסתיים בצליבה, או שזה מתחיל בעצם, הכל בעצם מתחיל בצליבה. ועכשיו אנחנו מסתכלים על החזית, ופה בעצם אנחנו רואים למה הכנסייה מוקדשת. הם הקדישו את הכנסייה לעלייה לשמיים של ישוע, דיברנו על זה בהרצאה. ישוע עולה לשמיים אחרי 40 יום, הוא מדבר עם התלמידים שלו ואומר להם, אל תעזבו את ירושלים, אלא חכו להבטחת האב, תתגשם. ובעודו מדבר, הוא עולה לשמיים.
והתלמידים עומדים מופתעים, ו... מה עושים עכשיו? ואז הם רואים שני אנשים לבושי לבן, שאומרים להם, אנשי הגליל, אותו אחד שראיתם אותו עולה, מפה הוא גם עתיד לחזור. אז את אותה המצב כזה של, אוח, מה אני עושה? הם אומרים להם, יאללה, לא לחכות, לכו תעשו, כי הוא עוד יחזור. אז זה הסצנה שאתם רואים פה, את אנשי הגליל שמצביעים על ישוע ואומרים, לא, את האנשים לבושים לבן, שאומרים, אנשי הגליל, ישוע זה שעלה מכאן גם עתיד לחזור. כל העיצוב של האפסיס הוא בעיניי מאוד מעניין, כי קודם כל יש פה הרבה זהבים ונצנצים. זה מאוד ביזנטי, זה מאוד מזרחי. עכשיו, כשאני מסתכלת על הצמרות של העצים, זה מזכיר לי קצת את האומנות המצרית. בתקופה הביזנטית, אם תחשבו על הפסיפס בטבחה, על הפסיפסים בציפורי, שמציירים צמחים, זה תמיד נראה כזה כמו אומנות מצרית, שהצמחים לא עומדים אחד ליד השני, ממש מזכיר את הסגנון הזה. זה אסוציאציה של העצים מבחינתי, והחלק התחתון בין החלונות, זה מאוד מזכיר כנסיות ביזנטיות, והאסוציאציה הראשונה שלי לאומנות ביזנטית בכנסיות זה כיפת הסלע. כי אמנם זה לא כנסייה, אבל האדריכלים שעשו את זה והעיצוב האומנותי, התוכנית האומנותית, היא בעצם ביזנטית. אז זה לא בדיוק האמפורות שיוצא מהם הפרחים, אבל יש משהו בקציץ הזה שקצת מזכיר את האומנות הביזנטית, קצת מזכיר את הכנסיות ברוונה. אז יש פה בחירה ככה לחזור למשהו קצת מסורתי מזרחי. אחר כך יש לנו הסמלים של המשפחות ושל אוגוסטה ויקטוריה וויליאם והבן שלהם בצדדים. ושיש, ושימו לב שלוחות השיש פה זה פרוסות, זה שיטה שגם אפשר לראות באמת בהר הבית, בכיפת הסלע. זה לקחת פרוסת שיש ולפתוח אותה, לפרוס אותה ולפתוח. אתם רואים שזה סימטרי? זה ממש מגניב, לדעתי. זה יוצר צורות מאוד יפות. אז זה הכל פרוסות שיש, פתוחות. המזבח, עכשיו זה מעניין, כי בכנסייה האורתודוקסית, סליחה, בכנסייה הקתולית, ב-1965, עוברים לתפילה מול הקהל. משנים את כיוון התפילה, שמים מזבח חדש, ואתה לא מתפלל עם הגב לקהל, אלא אתה מתפלל עם הפנים לקהל. בכנסיות פרוטסטנטיות לותרניות לקח זמן עד שהם עשו את המעבר הזה. הם בעקבות הקתולים. זה התחיל אצל הקתולים ואז הלותרנים עשו גם סיבוב. פה אתם רואים שהם לא שינו את זה. הם לא שמו מזבח חדש, הם השאירו את המזבח המקורי והפנים מול המזבח. זאת מתפללים פה עם הגב לקהל. אז מי שעושה פה את התפילה כל הזמן מסתובב כי לא נעים לו, הוא לא רגיל להראות את הגב לקהל, אבל השאירו פה את המזבח הישן. אתם בעצם קצת לא רואים את המזבח, כי שמו עכשיו את סצנת הלידה, אבל אני חושבת שהיא מאוד יפה, כי היא באמת נראית יותר אותנטית ומתאימה למה שאנחנו מכירים מהמזרח התיכון, ולא משהו מאוד אירופאי כמו שעושים בדרך כלל, עם העץ זית והבתים, אבל כל זה הכל בתים שהם בנו לקראת החג המולד, זה לא נמצא כאן, זה פשוט שולחן. ומעל השולחן אפשר לראות את שא האלוהים, שהוא הסמל לישוע, הוא שא האלוהים, נושא חטאת העולם, הוא הקורבן שאותו מקריבים, הוא מקריב את עצמו למען החטאים של האנושות. אז וגם כל הריצוף הזה זה גם סגנון מיוחד שקורו לכנסייה ריצפו כך עם הצורות האלה של האי כזה. אז זה לגבי האיתור, ותראו שגם בין הפרוסות של השיש יש גם פסיפסים מוזבים. יש לנו פה בצד ימין את האלפא ואומגה ושתי אותיות ביוונית, אחי והראש, שזה התחלה של המילה חריסטוס, ופה אנחנו רואים את הפייטה, שזה הדימוי המסורתי למרים שנושאת את ישוע כשהיא מורידה אותו מהצלב, וזה מקושט, הקשת מעל, מאותרת בסצנת הכניסה לירושלים. זאת אומרת, התוכנית האיתורית מבחינת הסצנות המקראיות היא מאוד מגוונת, יש הרבה מאוד דגש על אירועים שקשורים להר הזיתים, כמה וכמה פעמים יופיעו הכניסה לירושלים, הצליבה, ופה במרכז מזכירים לנו את הסיפור לשמו התכנסנו. עוד שלושה דברים, ואז נעלה לקומה השנייה.
אז קודם כל, המזבח שנמצא שם בצד ימין, יש שם את הדמות של משה, שמסמל את החוק, את הברית הראשונה, ופה בצד ימין יש את הדמות של דוד, שמסמל את המשיח, בן דוד, רומזת על הברית השנייה. המזבח שנמצא בה, מתחת למשה, לא שייך לכאן, הוא בעצם המזבח בכנסייה בבית ספר שנלר. בית ספר שנלר היה גם בית ספר פרוטסטנטי לבנים, וכשזה הפך להיות מחנה צבאי, אז הכנסייה של שנלר הייתה המגרש כדורסל של הבסיס הצבאי. זה היה מכוסה, והם שיחקו שם כדורסל. פשוט זה אולם בגודל ממש מתאים לכדורסל. וכשבחרו את זה, והפכו את זה לשכונה חרדית, אז הצליחו להוציא את ה... פירקו בעצם את המזבח, והרכיבו אותו מחדש כאן, והוא עבר לכאן. ארון הברית שמשך את תשומת הלב של חלקכם, הוא... סתם כאן, פשוט היה איזה מישהו גרמני שהחליט לעשות העתק של ארון הברית, ואז חיפש מישהו שיסכים לשים את זה בכנסייה שלו, והגרמנים פה היו מנומסים, אז הם הסכימו לשים את זה כאן, אבל אין להם שום קשר לזה. אז אל תנסו לבחון את הדיוק של זה. וכאן יש כמה דברים מעניינים. אז בויטרינה הזאת יש האבן, את ה... יש לזה מילה. כן, כן. לא נעמד קרוב. איך קוראים לזה? מרית. מרית זה של אפייה, לא, ויש לזה גם עוד דשא. מרית. כן, גם ל... שטרינה? לא, שפחטל, שפחטל, זה המילה שחיפשתי, שפחטל. מרית, זה גרמני. לרשאי, שערית זה. לא, לא, ליישר את הטיח. שפחטל. למרוח את הטיח. כן. אז זה השפחטל שאיתו באמת הניחו את אבן הפינה כשהתחילו את הבנייה פה, כמובן, והפטיש. יש לנו פה את החותמת של המלך של הארגון, כן, של הפאונדיישן של אוגוסטה ויקטוריה, וזאת המדליה, מדליית אוגוסטה ויקטוריה פאונדיישן, שקיבלו אותה כל מי שתרם כסף לבניית ה... לבניית הכנסייה. יש פה שני תנכים, האחד עם הקדשה של הקיסר ויליאם והאחד עם הקדשה של הקיסרית, שני תנכים ששימשו פה בכנסייה. תנכים לא, אני שואלת זה תנך, זה בייבל, בייבל זה כולל ברית חדשה ותנך, כמובן זה ביחד. ופה יש סידור של אחת הקהילות, אני לא יודעת מאיפה הם הביאו את זה, של אחת הקהילות היהודיות בגרמניה, כולל תפילה. כמו שתפילה לשלום המדינה, אז תפילה לשלום הקיסר והקיסרית, ובאמת השם וילהם, הם הצליחו להכניס את כל הוווים והיודים והעיינים והאלפים שאפשר, כל אותיות הביא פה, ויקטוריה באמת עם שתי אלפים, אוגוסטה ויקטוריה, אז יש פה תפילה לכבודם ותפילה לשלומם, אז זה קצת מהאווירה של הבנייה ושל מה שהיה כאן בתחילת המאה ה-20. בואו נעלה לקומה הראשונה, יש שם חדר, כן, כן. באלפא והאומגה, יש R או P ו-X. כן, זה שתי אותיות ביוונית, זה התחלה של המילה חריסטוס, חי. X ביוונית זה חי, ו-P זה R, זה רו, האות רו. וזה התחלה של המילה חריסטוס, חריסטוס ביוונית זה משיח. אז זה חריסטוגרם, אז זה הסמל הראשון. אחד הסמלים הראשונים לישוע, זאת אומרת שרצו להגיד ישוע, אז הוא חריסטוס, שמו את הסמל הזה, ובחלק מהגרסאות, לא בביוגרפיה, אבל בחלק מהגרסאות של על למה קונסטנטינוס בעצם נתן חופש דעת, ועל זה שהיה לו חלום, אז בחלק מהגרסאות זה צו, ובחלק זה אחי ורו. X זה אחי, כן. וה-R ביוונית, זה רו. רו. כן. שזה? גם היום. חריסטוס. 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 וזה עד היום ביוונית, זאת אומרת, שאם אתה... פאולוס ופטרוס. זה לא, אז זהו, שזה לא אבלק. זה פשוט... לא, זה לא, זהו. אז הרעיון הוא שזה, המקור ההשראה לאדום לבן הזה, זה כנסיות של המאה העשירית בגרמניה, עוד לפני האבלקים. הבנתי. עכשיו, אני שמעתי, וזה, אם יש פה מישהו מבין בזה, שכל הרעיון הזה של אבלק והשימוש באבנים בצבעים שונות, זה לא קשור לאיתור, אלא יש איזה משהו טכני שזה בתנועה, ליציבות של האבן, כן, שזה יותר... שזה יותר יציב ככה, ולכן התחילו להשתמש בזה, ואז הפכו את זה למשהו אומנותי. אבל בגרמניה מתחילים להשתמש בזה כבר במאה העשירית. אז משם, זה ממש
דומה לכנסיות של המאה העשירית שם. ארבעת המלאכים הראשיים? גבריאל, מיכאל, רפאל ואוריאל. בואו. לסגנון ממלוכי, כפי שואל. לא, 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 אין פה קשר לסגנון, זה מוקדם, זה מוקדם לממלוכי. הסגנון, העתק פה, יש לך בגרמניה, נכון, כי אנחנו רואים אותו כבר, אני מיד יושבים ממלוכי, אבל בגרמניה משתמשים בזה קודם. יש דומה גם בכנסיית סנט סטפנוס, שזה גם משתמשים. בדרומי ציון גם בחזית יש אדום ולבן, נכון. אז זה לא רק הממלוכי, נכון שגם, אבל במקרה הזה ההשראה פה יותר מוקדמות יותר שיש לי עוד פעם. זה בסדר. לראות שוב את ארבעה, הסמלים של ארבעת המבשרים, האדם, אני לא יודעת מה זה, אחד מהם זה האריה, ואחד נראה לי שזה השור, ואחר כך האריה, נכון? אני לא רואה מספיק טוב. והעית בסוף זה הסמנים של המבשרים, אבל חוץ מזה יש גם סתם כל מיני צורות גיאומטריות ופרחים וכל מיני איזה חיות כאלה מוזרות. אז מאוד חופשי לתקום מלאכים כאלה שקצת מזכירים האומנות השורית. זה ממש פרי סטייל. זה נראה פלמינגו, לא? מה, אני לא יודעת. אני לוקח יותר זמן. והיו צריכים באמת כלים מיוחדים, היו צריכים כרכרות מיוחדות כדי להעלות את זה. וזה היה פרויקט מאוד מסובך, ואז להעלות את זה לכאן, אז זה באמת אבל פרויקט שהצליח, והמגדל פה בגובה של 60 מטר הוא 10 מטרים, 11 מטר יותר נמוך, מהמגדל של הרוסים. גם הרוסים היו צריכים להביא את הפעמונים שלהם, שהם גם מאוד מאוד כבדים, אבל שם היו להם צליינים הרבה יותר נלהבים, שדחפו בעצמם את הפעמונים, וזה היה קצת קודם. אז פה לא הייתה ברירה, הם היו צריכים לשלם הרבה כסף בשביל להביא את הפעמונים המאוד מאוד גדולים, והפעמונים עומדים על חשמל. בשונה מה... יש פעמונים, הרבה פעמונים בירושלים שעדיין מצלצלים, בנסיעת הקבר זה עדיין ידני, אבל פה זה כבר על חשמל. אז זה האינבלים. חלק מהאינבלים, אבל הם מוחלפו, יש להם אינבלים אחרים. הם היו מצלצלים שוב, ישוע מטיף לאנשים, הוא מדבר על העטפה לעניים ועל איך העניים מקשיבים לו. ופה אנחנו רואים בצד שמאל את ישוע יושב עם מרים ומרתה בבית עניה. ומרים מקשיבה לו ומרתה רצה ומשרתת את כל האורחים. ואז היא מתעצבנת, זה לא פייר למה אני משרתת את האורחים והיא יושבת ולא עושה כלום. וישוע אומר לה, הסדר העדיפויות שלה יותר נכון, כן, עדיף לשבת ולהקשיב ולא לבזבז את הזמן ב... לארח. אז הנה נראה לי שאתם סימנתם וי על העניין הזה. במקום להיות בבית ולהכין שבת, אתם באים לסייר, ולדעתי זה סדר העדיפויות הנכון. אני מאוד מאמין. יש ציוץ לכניסה לירושלים. כניסה לירושלים ביום ראשון של כפות מרים, ובואו נלך לחדר קבלת הפנים, שגם הוא מאותר בסצנת הסעודה האחרונה, והכי רו אלפא אומגה. לא, זה בעצם של ההוגה, אבל זה צריך פייפס, מקלדת הוגה. טוב, אז זה אולם קבלת הפנים. נראה לי שיש שווה לעלות, אני רק יחסית בהיר בחוץ. אז זה אולם קבלת הפנים, הוא בעצם מתחבר לקלויסטר של בית חולים. אתם רואים את הדלתות. כל הריצוף, התקרה פה מעץ, זה הובא מגרמניה. גם האח המאוד מרשים עם הסמלים של המשפחות, של פרידריך וילהלם, של פרידריך, של אוגוסטה, של הבן, של האדריכלים, עם האיתור של העית מסביב. שיפצו את זה לפני בטח כבר 15 שנה, אני יודעת, הזמן רץ. אז קצת שינו את זה, אפשר לראות שם ממש בפינה, יש קטע שהוא טיפה שונה משאר העיתים. כן, אז זה קצת כזה דוגמה לאיך זה נראה לפני השיפוץ. ועל הרצפה גם האריחים הובאו מגרמניה בצורת דג. נכון שדג זה סמל נוצרי, אבל לא רק בגלל זה. זה לא בדיוק הסמל שבו משתמשים שרוצים לדבר על ישוע כסמל נוצרי, אבל זה האריחים שהם הביאו מגרמניה. אז גם הם שופצו. עושים פה קבלות פנים, עושים פה אירועים, תערוכות. התערוכה הזאת מאוד מעניינת. יש פה וגם בחוץ צילומים מתחילת המאה. רגע, לא נתקרב ונתקרב, כי נמצא פה חידה. חידה.
למורי הדרך, וגם למי שלא. מי מזהה את הכנסייה הזאת? הקבוצה הקודמת לא הצליחה. מי שמורה דרך מכיר את הכנסייה. זו כנסייה ממש מפורסמת. מי מזהה אותה? לא. מי שמזהה? מורה דרך, מורה דרך. יאללה, גם לא מורה דרך. יאללה, מי ממורה הדרך מזהה את הכנסייה? מזהים? מאיזה כנסייה זאת? בואו, בואו, תתקרבו, תתקרבו לראות. מזהים? תחנה השנייה הגואל. לפני שש... כן. כי אין לך את כל זה. ברור, בגלל זה, אחרת הייתי שואלת, נראה לך שזה מעניין. ברור, בשביל זה, בגלל זה שאלתי. אז גם הגואל, אנחנו רגילים להיכנס לגואל ולהגיד, אנחנו מגיעים כנסיית הגואל, אין ציורים, לא, יקיריי, במקור שבנו אותה, כל החזית הייתה מאוד דומה למה שראינו כאן. הכל עם פספסים. הנה, את מכירה את זה. תסתכלי טוב. את מזהה? נכון. זה מה שנשאר מכל הפספסים. נכון. אז את הצלב הזה יש לך היום על הגג. המזבח היום זה רק שולחן, זה רק השולחן הזה, כל זה הורידו. כדי שיהיה אפשר לעשות את התפילה עם הפנים לקהל. פה אין קהילה, זה לא נורא. אבל למטה זו כנסייה קהילתית, אז כדי שאפשר להתפלל עם הפנים לקהל, הורידו את כל הגב, השאירו רק את השולחן. את זה יש לך עד היום. פה יש לך גם דוכן לקריאה. וכל זה הורידו את כל הצבעוני, ואת כל האבנים האדומות הורידו. וגם פה, את רואה, זה הכל פספסים כמו שיש לך כאן? אין היום. מגניב, נכון? אז זהו. אז זה... למבחן אסור לשים את זה, כי... לא, זה לא למבחן. לא, בסדר, אבל אני זוכרת שהסתכלתי על זה ככה. לקח לי זמן עד שקלטתי, אבל ברגע שרואים את זה מזהים. כן, אז זהו. כן, זהו, קשה קצת לראות, אבל... אז זהו, אז יש פה כל מיני תמונות מעניינות מתחילת המאה, והם עושים פה לפעמים תערוכות. הייתה פה תערוכה למרטין לותר, הייתה... היוש... תערוכה קבועה? זאת תערוכה כבר די הרבה שנים פה. אני חושבת שהתערוכה הקודמת שהייתה פה זה היה ב-2017, כשהיה 500 שנה ללותר. אז כן, אז זה כבר די קבוע. ואתה יודע, המקום היה סגור עכשיו שנתיים, אז מי יודע מה יהיה. אז זה נחמד לראות. ולא, אני לא אוותר על לעלות לגג, אנחנו נקווה... לא, לא, אתה יודע, יש לי טישו. כן. למה זה לא... א', זה לא צלבי קרס, זה איי כזה. תראה, לא כל מה שדומה לצלב קרס זה צלב קרס. א', ב', עשו את זה עוד לפני שהיטלר ידע על מה הוא. ויש לך, תראה, יש לך צלבי קרס בשרידים ארכיאולוגיים מתקופת המקדש, מאזור המקדש, אז אנחנו לא נמחוק את זה בגלל זה. זה עיצוב אומנותי שאנחנו מכירים אותו מאוד פופולרי. אם היית בהודו, אתה יודע שמשתמשים במזרח הרחוק בצלב, אמנם זה כיוון הפוך, הם לקחו את הצלב, הזיזו את הכיוון השני, אבל אנחנו לא יכולים למחוק עוד צלב קרס שיש. זה גם, אתה יודע, צריך לקחת אותו בהקשר הרלוונטי, אם זה סתם איתור. עכשיו, זה לא שטח של מדינת ישראל, בכל מקרה, מדינת ישראל זה שטח פרטי. אז כשאתה בבית חסם לך צלב קרס, המדינה לא יכולה לעשות נגד זה שום דבר, זה לא נגד החוק. אבל במקרה הזה זה ממש לא רלוונטי. הם וקרמנים כל כך עסוקים ברגשות אשם. טוב, יאללה, בואו ננסה לעלות למעלה ולהיות אופטימית. אופטימית לפחות שנראה את החצר של הבית חולים. כמובן שלבית חולים אי אפשר להיכנס כזה. איבדתם אותנו? את הדגל של, כן, רואים את הדגל של בית החושן? דגל ישראל של בית החושן? שמאלה ממנו יש עץ, ועד שמאלה ממנו רואים מנהרת קטן. זה מקום העלייה. פה מולי, ממש ישר מולי, יש עצים, ומאחורי העצים יש דגל ישראל.
תהיו שמה, אוקיי, יפה. אז זה הכיוון, זאת אומרת, הכנסייה פונה לכיוון הזה כי היא מוקדשת לעלייה לשמיים. אנחנו, לא, המגדל זה הכנסייה הרוסית, היא מוקדשת למקום של העלייה לשמיים, ליד העלייה לשמיים. הרוסים קנו את כל הפסגה של הר הזיתים. אתם הולכים לשם גם בסיור הבא? כן. יופי. מתחתנו הכפר עטור, ואפשר לראות, כשקצת מתקדמים בכפר, יש שטח כזה ריק ירוק, ובאמצע יש בניין עם גג אדום, בין העצים. רואים שטח מוקף בחומה, ירוק בלי בתים, רק בית גדול כזה אדום באמצע. זה וירי גלילי, אנשי הגליל, זה המתחם של היוונים האורתודוקסים, שנקרא על שם אנשי הגליל, שקראו להם המלאכים, כן, ראו אנשי הגליל. צריך לתאם, אני לא יודעת מה המצב שם עכשיו כי התחלף האחראי, אבל בעיקרון היה אפשר, כשהיה הקודם, אז אפשר לתאם ולבקר. אז זה מה שאנחנו רואים לכיוון דרום. נסתכל רגע מערבה, אנחנו יכולים לראות את העיר, קודם כל את הקמפוס של הר הצופים, את מצפה משואות, כל השטח פה למטה זה החלק מהבית חולים, וגם הבניין ממול זה גם שייך ללותרנים פה, השטח ממול שייך ללותרנים. ומתחת אנחנו רואים כבר את ואדי ג'וז, מרכז העיר, טוב, אפשר ללכת פה בית בית, אז אנחנו לא נעשה את זה. רואים את העיר העתיקה פה בצד שמאל, את כיפת הסלע כזה כבר בקושי רב. מה זה ממש בין סמת הזיתים? זה של הלותרנים, זה הכל פה שטח של הלותרנים. ולמטה אתה רואה את המורמונים, כן, כן, זה הפסגה של המורמונים. צפונה, את תסתכלו, בעצם זה הדבר המעניין מבחינת הסיפור שלנו, אפשר לראות פה את בית החולים. רואה, תצלם להם ותשלח להם תמונה מחי, כי לא ראינו כלום, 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 היה לבן. לקבוצה השנייה, לעודד אותם לבוא לכאן שוב. אז הבית חולים נראה כמו קלויסטר צלבני, עם חלונות מסביב וחצר סגורה, ובפנים משתפסת של אוגוסטה ויקטוריה ושל ויליאם השני. וזה המבנה באמת המרכזי של הבית חולים. אפשר מעבר לבית חולים, כבר אפשר לראות את השכונות של שכונות ירושלים שמחוץ לחומות. זה אותם שכונות שהן מחוץ לגבולות החומה של ירושלים, אבל בתוך הגבולות המוניציפליים. אז אין בהם, אין דין ואין דיין, וכל אחד בונה איזה מגדל שהוא רוצה. וביניהם לבינינו יש את הכפר עיסאוויה, שהוא חלק מירושלים. אבל אתם ממש רואים את החומה מולנו, את גדר ההפרדה, ומאחורי השכונות שמחוץ לחומות. ימינה אפשר לראות את מחסום הזעים ואת הכפר הזעים, טיפה יותר ימינה, טיפה יותר מזרחה. אם אתם מסתכלים מזרחה, אני לא יודעת מה אפשר לראות מזרחה, אפשר לראות משהו ממדבר יהודה, אפשר לראות את מעלה אדומים, אפשר לראות את הכפר עזריה שממש מתחבר למעלה אדומים, זה ממש יוצר רצף בנוי. הר הזיתים אל עזריה ומעלה אדומים, אז זה כבר מזרחה. למי שמסתכל מזרחה, ואפשר לראות פה את כל השטח המוקף חומה ועצים, זה כל זה הכל השטח של אוגוסטה ויקטוריה. אמרתי, זה שטח מאוד מאוד גדול, זה 80 דונם. זה מעבר לבית חולים ולמבנים, זה המוזיאון שהייתם, ויש פה עוד בית למטה שמארחים בו אנשים וגרים בו המתנדבים, והרבה שטחים ירוקים. אז זה הכל שטח של אותו מתחם, קנו את זה כשזה באמת היה בזול. אז עשו עסקה טובה. וזה גם מה שמונע מבנייה פה ובנייה צפופה באזור הזה. הנה, אפשר לראות פה גם את הגדר, את המעבר בין הר הזיתים אל עזריה. אז כל האזור המיורק, הירוק פה באמצע, זה הכל של הרוסים. כאן האזור הירוק, של מי השטח הזה? יש שם מה? רגע, רגע, זה לא היוונים, זה... לא, זה לא... זה השטח, לא, זה הכפר, רגע, עכשיו יש פה אחד יזווית. אם זה הרוסי, זה היווני? כן, כנראה. יש שם על ההר כנסייה קטנה, כן? זאת, איזה קטע. אז איפה בית פאגי? מתחבאת השכונה פה למטה. כל האזור שם הזה של למעלה של היוונים, למטה של השטח של הפרנסיסקנים. יש שם כנסייה כזאת קטנה באמצע, אז זו כנסייה של כנסיית בית פאג' של היוונים. אני לא יודעת אם זה מצלצל עדיין.
צריך לשאול את המתנדבת למטה. אבל אני לא הייתי... כן, לא, אני יודעת שבעבר זה צלצל, אבל עכשיו... לא יודעת אם הם עדיין מפעילים את זה. אבל זה ממש לא משהו שהייתי רוצה להיות לידו כשמפעילים, זה מחריץ אוזניים לחלוטין. וזה באמת הפעמונים החשמליים הראשונים. מה? אחד? מה השאלה? כן, אמרתי, אחד לויליאם, אחד לאוגוסט, כן. הגדול של ויליאם, זה לדעתי אוגוסטה או שזה הבן? איתן פרידריך, משהו כזה? נראה לי אנחנו. לא, זה לא כתוב. נראה לי צד השני כתוב? הנה, קייסר. מה אתה אומר, זה עשר? לא, מה כתוב? אתה אומר, צד להסתכל. לא, לא, בטח זה כבוד, אמת, שלום. כן. מה זה קשור לגרמנים? כן, קשה לראות, יאללה, בואו... אבל הצלחנו יפה, דווקא ממש בסדר, הרבה יותר טוב ממה שהיה עם הקבוצה הקודמת. היה שווה לעלות.